שלום לכולם, אנחנו בבחינת אפריל 2019, פרק כמותי שני, שאלה 2. נתון במשולש ABC, DV עם נקודות על צלעות המשולש, נתון ש-ED מקביל ל-BC. אנחנו צריכים למצוא שטח הטרפז. כדי למצוא שטח של טרפז, אנחנו צריכים לדעת את הסכום של שני הבסיסים ואת הגובה. אני יודע בסיס אחד, אני יודע את הגובה, חסר לי למצוא רק את הבסיס השני. אוקיי. עכשיו, אם אני מסתכל על המשולש שיש לנו כאן, על המשולש הגדול, אני יכול לראות, יש הקווים מקבילים, שכאן יש לנו גם 90, אם אני קורא לזווית פה x, הזווית פה תהיה 90 מינוס x, כי היא תשלים את המשולש הגדול לסכום זוויות במשולש, וכנ"ל לזווית פה 90 מינוס x. שני המשולשים, AED ו-ABC, הם משולשים דומים. שני משולשים שיש להם בדיוק את אותן זוויות. ולכן, אנחנו יודעים שאני יכול להשתמש ביחס בין הצלעות כדי למצוא צלע שלישית. אני אומר דבר כזה, הצלע הקטנה פה שמונה 90 מינוס x היא בעצם השלוש שלי. חלקי אותה צלע מתאימה במשולש השני, שהיא כולה זה 9. זה שווה לצלע שמול ה-x, שזה 2 במשולש הקטן, חלקי הצלע BC שאני מחפש אותה. אנחנו נקבל 3 חלקי 9 זה בעצם שליש, זה שווה ל-2 חלקי BC. אם אנחנו נעשה כפל בהצלבה, אנחנו נקבל ש-BC שווה ל-6. ועכשיו נוכל לחשב את שטח הטרפז. שטח הטרפז יהיה סכום הבסיסים 2 פלוס 6 כפול הגובה, שזה גם 6 חלקי 2. נקבל 8 כפול 6 חלקי 2, 6 ו-2 יתקזזו, 8 כפול 3 ייתן לנו 24, שזה תשובה מספר 2.